שלום חברים וברוכים הבאים לפוטושופ פור יו, כאן חנה, והיום במדריך נלמד איך לתת תזוזה לתמונות שלכם וממש לתת להם הרגשה כאילו הן תלת מימדיות. אז פתיח ומתחילים. תודה רבה שחזרתם. אז כמו שאמרנו לפני הפתיח, אנחנו נגרום לתמונות שלכם קצת לזוז ולתת להם הרגשה כאילו הם תלת מימדיות, שזה ייראה ממש יפה וחי. אז אם זו הפעם הראשונה שאתם נתקלים במדריכים שלנו, אנחנו כאן בפוטושופ פור יו עושים מדריכים ללימוד תוכנת הפוטושופ. אז אם אתם בעניין של ללמוד את התוכנה, קשו עכשיו להירשם ולא לשכוח ללחוץ על כפתור הפעמון, על מנת שתוכלו לקבל מאיתנו עדכונים שוטפים בכל פעם שסרטון חדש עולה לאוויר. אז בואו נתחיל. מה שאנחנו רוצים לעשות זה קודם כל דבר ראשון לגזור את האיש הזה והצוק מתוך הרקע הזה. אז בשביל זה אנחנו נשתמש ב-Quick Selection Tool, אז בואו קודם כל נשכפל את השכבה שלנו, נעשה Control J, מעולה. ועכשיו אנחנו רוצים לבחור את ה-Quick Selection Tool, זה הכלי הראשון, ופשוט נקטין קצת את המברשת שלנו ונבחר את הבחור הזה, מצוין. ואנחנו רוצים גם לבחור את הצוק, מצוין, ובואו נראה שלא פספסנו כאן שום דבר, מצוין, וכאן אנחנו נלחץ על האלט פשוט ולבטל את הבחירה, כי אנחנו לא רוצים את הרקע הזה שייכנס לתמונה שלנו, בואו נראה אם בצוק פספסנו משהו, מצוין. עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות, בואו נלחץ כאן על היד הזאת פעמיים, מעולה, ואנחנו רוצים להכניס את זה לתוך מסכה, מצוין. אז עכשיו זה נמצא בתוך מסכה כמו שאתם רואים, ואנחנו נלחץ על המסכה פעמיים, דאבל קליק, כפתור שמאלי בעכבר, ואנחנו נקבל את זה. עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה פשוט להיכנס כאן ב-Refine Edge. מי שיש לו את פוטושופ CC יכול להיכנס כאן ל-Refine Edge, ומי שיש לו פוטושופ CS6 הגיע הזמן שהוא ישדרג. ועכשיו אנחנו רוצים טיפה להעלות את הסמוד ל-2 בשביל שהבחירה שלנו תהיה יותר טובה, ואת הפדר להעלות עד שזה שווה פחות או יותר, ואז להרים את הקונטרסט לא יותר מדי, בערך 40%, ואז להוריד את הסופט אדג', מצוין. עכשיו אנחנו נלחץ אוקיי, ונשתמש בבחירה הזאת, ועכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה, כאן ברקע, כמו שאתם רואים, אנחנו רוצים להעלים את הבחור שלנו, כי אנחנו צריכים רק את הרקע שלו, ואנחנו פשוט נלחץ כאן על המסכה, קונטרול וכפתור שמאלי בעכבר בשביל לבחור את הבחירה של, לסמן את הבחירה שלנו, ולמעשה להוריד את הבחירה הזאת מהרקע, שזה יהיה רק רקע כזה פשוט. אז איך אנחנו נעשה את זה? אז אנחנו ניכנס קודם כל לסלקט, ואז מודיפיי ואקספנד. אנחנו רוצים להרחיב את הבחירה שלנו בעוד 20 פיקסלים. אז בואו נלחץ אוקיי, ועכשיו אנחנו רוצים להיכנס לאדיט ופיל, או במקלדת פשוט ללחוץ שיפט ו-F5, וזה יגיע לפיל גם כן. עכשיו פה אנחנו רוצים לוודא שאנחנו על content aware. לא מזמן עשינו מדריך, הנה עכשיו יקפוץ מצד שמאל מדריך על ה-content aware בפיל, זה פשוט יעלים לנו את הבחור הזה. מי שרוצה לראות מדריך שלם על ה-content aware פיל, יכול להיכנס בלינק שיקפוץ למעלה מצד שמאל, ממש איך להעלים חפצים ואנשים מתוך תמונה. אז בואו נלחץ אוקיי. ועכשיו מה שפוטושופ תעשה, היא תנחש ותנסה למחוק את הבחור הזה על סמך הרקע שמסביבו. אני לא מאמין שהיא תעשה עבודה מושלמת, אנחנו נצטרך לעשות עוד קצת עבודה בצורה ידנית. מצוין, אז כמו שחשבנו, יש לנו עוד קצת עבודה לעשות כאן. פשוט ניקח את ה-Lasso Tool, נסמן את הקטע שאנחנו רוצים, נלחץ Shift ו-F5, ו-OK. הנה זה העלים אותו, וגם כאן יש לנו איזשהו קטע, אותו דבר, Shift, F5, Enter, וזה יעלים את זה, וגם כאן את זה, Shift, F5, ו-Enter. אז אחרי שניקינו את הרקע, אין לכם מה לדאוג, הקטע הזה לא מעניין אותנו, במילא אנחנו עכשיו הולכים להחליף כאן את השמיים, ואני פשוט רוצה את השמיים האלו, יש בהם יותר פרטים, יש עננים, וכולי, אז בשביל לקחת את זה למסמך, אני פשוט יבטל פה את הנעילה, ויזרוק את זה כאן, ילחץ על השיפט שזה ייכנס ממש באמצע, מצוין, ככה, ואני רוצה לראות, להוריד את האופסיטי בשביל לראות את האופק של הערים כאן, כמו שאתם רואים,
אז אני ארים טיפה ככה, שאני ישווה את האופק הזה לאופק הזה, כמו שאתם רואים כאן, ופשוט ילחץ קונטרול T בשביל להגדיל את השמיים. מצוין, בואו נוריד את האופק. אפשר להקטין טיפה, הגזמנו. אוקיי. ונלחץ Enter, נרים את האופסיטי, ועכשיו אנחנו רוצים ליצור מסכה, ללחוץ על האייקון של המסכה, להוסיף מסכה, ולהיכנס כאן מצד שמאל לגרדיאנט. גרדיאנט טול, לבחור את הגרדיאנט הזה, ממש, כמו שאתם רואים כאן, וללחוץ מלמטה למעלה, אפשר ללחוץ על השיפט שהקו יהיה ישר, ולהתחיל למחוק בשביל שזה ישתלב עם הרקע למטה. כמה פעמים, עד שזה ישתלב בצורה יפה, זה הכל. עכשיו זה משולב, בואו נלחץ שיפט ונחבר את השכבות, נלחץ על השכבה העליונה, שיפט והשכבה התחתונה, כפתור ימני convert to smart object, ונהפוך את זה לאובייקט חכם, בואו נראה את הבחירה שלנו, הנה זה כבר נראה יותר מעניין עם הרקע הזה, עם האופק הזה, ועכשיו אנחנו רוצים להתחיל ליצור כאן תזוזה. אז ממש לא נשאר לנו הרבה במדריך הזה, אנחנו רק רוצים ליצור תזוזה, אנחנו נפתח את הטיימליין, מי שלא מופיע לו הטיימליין ייכנס כאן לווינדאו, ולמטה, אחד לפני האחרון, טיימליין. וכאן אנחנו רוצים לעשות create video timeline, וב-CS6 זה לא יהיה אותו דבר, בואו נמחק את השכבה הזאת. אז יש לנו את השכבה של הבחור שעומד על הצוק, ויש לנו את השמיים, ואנחנו רוצים להתחיל את האנימציה. נהפוך את, גם את השכבה הזאת של הצוק לסמארט אובג'קט, convert to smart object, מצוין, ועכשיו נפתח את זה כאן בחץ למטה, וניתן key frame ממש בהתחלה של הסליידר הזה. אתם רואים, יש פה איזה סמן, וכאן אנחנו ניתן key frame בטרנספורם. יש פה שלוש אפשרויות לתת key frame בטרנספורם, שזה שולט על המיקום והגודל של התמונה, ויש לנו את האופסיטי, שזה שולט על השקיפות, ואת הסטייל שאנחנו יכולים להוסיף פה בסטייל פאנל, יכולים להוסיף key frame עם כל מיני עיצובים וכולי, שאנחנו רוצים להוסיף לתמונה שלנו. אז כרגע אנחנו לא נעשה את זה מסובך מדי, פשוט נוסיף key frame, ומה זה key frame? זה פשוט אנחנו אומרים לתוכנה, אוקיי, מכאן עד ה-key frame הבא אמור לקרוא משהו בטרנספורם. אני הולך לשנות את הגודל, או שאני הולך לשנות את המיקום של התמונה, אז מכאן זה מתחיל. אני יכול להתחיל את הקיפריים מפה, מאיפה שאני רוצה. אבל אני רוצה שמההתחלה, הבחור הזה, אני רוצה להגדיל אותו קודם כל. מצוין. אני רוצה שהוא יתחיל גדול, ולאט לאט, עד הסוף, כשהוא יגיע לסוף, הוא ילך ויקטן. אז אני אלחץ על הקיפריים, יצרתי כאן key frame בסוף, ואני אלחץ על ה-Ctrl T, ואני פשוט יקטין אותו לגודל שאני רוצה. מצוין. אז בואו נראה מה שעשינו. אתם רואים? זה מתחיל מגדול, ואז הולך לאט-לאט עם השניות ומתקטן. מצוין. עכשיו אנחנו רוצים לעשות בדיוק אותו דבר, רק הפוך, בשמיים. אז בואו ניתן key frame בהתחלה. בסוף אנחנו רוצים שהשמיים יגדלו. אז נלחץ key frame נוסף בטרנספורם, נלחץ Ctrl T, ופשוט נגדיל את התמונה. נעשה את זה קצת יותר גדול, שזה יהיה דרמטי, ובואו נראה את השינוי שלנו, כמו שאתם רואים, את התזוזה בשתי המקומות. אז ממש אנחנו עוד מעט סיימנו, אני רק רוצה עכשיו לאחד את שתי השכבות, ולהפוך אותם convert to smart object, ומה שאני רוצה לעשות עכשיו, אני רוצה פשוט עכשיו לשפר את האיכות של התמונה. אז אני אכנס לפילטר, camera raw filter, וכאן בקמרה raw filter אני רוצה לשפר, לחדד את הצבעים, לתת לזה מראה הרבה יותר יפה. ואנחנו נלחץ אוקיי. מצוין, וזה האפקטים והצבעים שאנחנו הוספנו. בואו נראה את הסרטון שלנו בפעולה. אז ממש לפני שאנחנו מסיימים, אנחנו נלמד איך לייצא את הקובץ הזה, איך לשמור את הקובץ הזה,
בשביל שנוכל להעלות אותו לאינסטגרם שלנו, אז פשוט אנחנו ניכנס לפייל, אקספורט וסייב פור וב, וכאן אנחנו נבחר באפשרות שלנו, נבחר את האפשרות של גיף, ופשוט נלחץ כאן סייב, וזה ישאל אותנו באיזה מקום אנחנו רוצים לשמור את זה, ושמרתם את זה בקובץ גיף. ואם אתם רוצים לשמור את זה בקובץ וידאו, אז מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס או כאן באייקון למטה של החץ, או להיכנס כאן לפייל, אקספורט ורנדר וידאו, וכאן אתם נותנים כמובן את השם של הקובץ שלכם, בוחרים את התיקייה כאן, איפה אתם רוצים לשמור את זה, לוודא שזה על H.264, High Quality, את הרזולוציה שאתם רוצים, אוקיי, 30 frame per second, וממש תסתכלו על כל הדף הזה, ולא לשנות כאן שום דבר. ואז אתם פשוט לוחצים רנדר, ואחרי ששמרתם את הקובץ, אתם יכולים להעלות את זה לפייסבוק, לאינסטגרם, לאיפה שאתם רק רוצים. אז זה הכל היום, חברים. למדנו איך להוסיף תזוזה לתוך התמונות שלכם ולתת להם הרגשה של תלת מימד, ועשינו את זה עכשיו בכמה דקות בתוך תוכנת פוטושופ. אז אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח, תמחו את כפתור הלייק, ואם עדיין לא נרשמתם, הנה האוטו שלנו עכשיו מתנגן. תלחצו על הלוגו המהבהב שלנו ותירשמו כמנויים, ועד הפעם הבאה, חברים, תמשיכו ליצור. ביי.